ערב טוב לכולם. בימים כאלה מעודד מאוד לראות שיש כל כך הרבה אנשים שבאים להילחם על הדמוקרטיה. לפני 70 שנה קמה מדינת ישראל בהכרזה שהגדירה את ישראל כמדינה יהודית אשר תהא פתוחה לעלייה יהודית ולקיבוץ גלויות, תשקוד על פיתוח הארץ לטובת כל תושביה, תהא מושתתה על יסודות החירות, הצדק והשלום לאור חזונם של נביאי ישראל, תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה בלי הבדל דת, גזע ומין. הנה ב-38 מילים הוגדרה ישראל, בין השאר, כמדינה ציונית שמהווה בית ומקלט לעם היהודי, אשר חוק השבות מבטיח אותם, ומדינה שבה אזרחים יהודים ולא יהודים שווי זכויות. בין האנשים שנמצאים כאן הערב, יש לבטח מחלוקות רבות בנושאים חשובים שקשורים לזהותה של ישראל ולדרכה. אבל מול ממשלה מפלגת, ממשלה שמסיתה נגד אזרחי המדינה, ועכשיו עיגנה בחוק יסוד את האפליה ואת מעמדו הנחות של המיעוט הפלסטיני בישראל, אנו חייבים להתאחד כדי להבטיח שבדמוקרטיה הישראלית שוויון הזכויות בין האזרחים יהיה הבסיס לכל. לכן אני נמצא כאן הערב. מדינת ישראל, אמר נשיא המדינה רובי ריבלין, מורכבת מארבעה שבטים: החרדי, החילוני, הדתי והערבי, אשר שניים מהם לא ציונים. כל הארבעה שותפים בבעלות על המדינה, אמר ריבלין. הנשיא גם הציע דרך חדשה לניהול המדינה, שאחד מיסודותיה הוא הוגנות ושוויון. לפני 26 שנים חוקקה ממשלת ימין את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, חוק חשוב שקידם זכויות אדם ואזרח במשך השנים. אבל הזכות לשוויון לא עוגנה בחוק הזה, אלא שבפסיקות בית המשפט פירש אותו ככולל את הזכות לשוויון. הימין הקיצוני שמוביל את המדינה הזאת לא השלים עם הפרשנות הזאת. הקרב לחיסול כוחו של חוק יסוד כבוד האדם וחירותו יצא לדרך, והשלב הנוכחי, לפני שאחרים עוד עלולים לבוא, הוא חוק הלאום. חוק הלאום מגדיר את מדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי ולא מזכיר את המילה שוויון. כך הוא מתרחק מהגדרת המדינה כיהודית ודמוקרטית שכבר נקבעה בחוקי היסוד של 1992. זהו שינוי מבשר רעות שנועד להגביר את ההפרדה בין יהודים לערבים ואת אווירת הלאומנות בשיח הציבורי שראש הממשלה ושרים בה מעודדים. גרועה עוד יותר היא מחיקת ההתחייבות הברורה לשוויון לאזרחים שאינם יהודים. המטרה כאן ברורה: האזרחים הפלסטינים הישראלים יהיו לאזרחים עם פחות זכויות. החוק מכוון לתת בסיס לאפליית אזרחים ערביים בפסיקות עתידיות של בית המשפט, ולגרום לכך שהגדרת ישראל כמדינה ליהודים תגבר על הזכות לשוויון. בתחום אחד,
חשוב במיוחד האפליה מפורשת בחוק. הכרזת העצמאות קבעה שישראל תשקוד על פיתוח הארץ לטובת כל תושביה, אבל בחוק הלאום המדינה רואה רק בפיתוח התיישבות של יהודים ערך לאומי. כבר לא מדינה דמוקרטית שדואגת לצורכי התיישבות של כל אזרחיה, אלא חזרה לימי חומה ומגדל של טרום המדינה. מצב היישובים הערביים כבר עתה הרבה יותר גרוע מאלה של היהודים. עכשיו האפליה מקבלת תוקף חוקתי, ויישובים ערביים יופלו לרעה בהקצאת קרקעות, תשתיות ותקציבים בחסות החוק. המאבק שלנו הוא לא רק מאבק על שוויון זכויות לישראלים שאינם יהודים. זהו מאבק על דמוקרטיה בישראל. לכן כל אזרח ישראלי שדבק בשמירה על הדמוקרטיה צריך להצטרף למאבק ולא לוותר עד שיבוטל החוק. מה שברור מאמירתו האומללה והמסיתה של ראש הממשלה נתניהו, המצביעים הערביים נעים בכמויות אדירות לקלפי, זה שאחת הכוונות בחוק הלאום היא לייאש אתכם, אזרחי ישראל הפלסטינים, לייאש אתכם מלהשתתף במשחק הפוליטי ומלהצביע בבחירות לכנסת. אחד האיומים המשמעותיים ביותר על הלאומנות היהודית, כפי שבא לביטוי בחוק הלאום, הוא ייצוג הולם לציבור הערבי בכנסת בהתאם לחלקו היחסי באוכלוסייה, ויש לכם עוד מרחק גדול ללכת כדי להשיג את זה. לכן אני אומר לכם האזרחים הערביים, אל תיתנו לממשלת הימין הקיצוני פרס של ייאוש והתבדלות. לכם הכוח הפוליטי לעצב מחדש את השיח הציבורי בישראל על ידי השתתפות בבחירות. תשתמשו בכוח הזה. ולכל אזרחי ישראל, מכל אחד מהשבטים, אני קורא להצטרף למאבק נגד חיסול הדמוקרטיה. לפתח חברה ישראלית פלורליסטית ומשגשגת, עם שיתוף של מיעוטים במשק ובפוליטיקה, ולכונן פה שוויון אמיתי. תודה רבה.